המשך הסרט מיד לאחר מבזק החדשות. שלום רב לכם, אלה החדשות. צעיר כבן 21 נורא ערב בראשו ובביתנו ונהרג מיריות ממכונית חולפת בשכונת צמרת הבירה בירושלים. כתבנו לענייני משטרה אורי כהן אהרון מוסר שהיורה נמלט. הצעיר הועבר למרכז הרפואי הדסה עין כרם, שם מת מפצעיו. תחנת הטלוויזיה אל ערבייה פרסמה ערב הודעה שעל פיה גדודי חללי אל-אקצא נטלו את האחריות לפיגוע. צעיר יהודי שכנראה הלך ברחוב החיל נורא על ידי אלמונים, נורו לעבור מספר יריות. הצעיר נפצע באורח אנוש. ככל הנראה נמלט מהמקום איזשהו רכב שכרגע אנחנו סורקים אחריו. ככל הנראה מדובר באירוע על רקע לאומני, הנושא כרגע בבדיקה. סמוך לשער שכם בירושלים ניסה צעיר פלסטיני לדקור במברג שוטר של משמר הגבול. השוטר ניסה להפריד בין צעירים מתקוטטים ואז ירה בו הצעיר. השוטר שנפצע קל ירה בצעיר ופצע אותו. ארבעה חיילי צה"ל נפצעו קל לפנות בוקר לאחר שמטען התפוצץ מתחת לטנק שבו נסעו. כתבנו לענייני צבא אמיר בר שלום נוסר שיותר מ-100 קילוגרמים של חומר נפץ התפוצצו מתחת לטנק. מעוצמת העדף הועף הטנק ונפל על צריחו. החיילים היו בפעילות מבצעית סמוך לנצרים בצפון רצועת עזה. הפצועים טופלו במקום ועברו לבית החולים סורוקה בבאר שבע. עבדאללה המלך ירדן נפגש אתמול בחשאי עם ראש הממשלה אריאל שרון. כתבתנו המדינית קרן נויבך מוסרת שהפגישה נערכה בשעות הצהריים בחוות שיקמים במעונו הפרטי של שרון. הפגישה עסקה בעיקר בתוכנית ההתנתקות של ישראל ובחששה של ירדן מן התוכנית. ביום ראשון יצא דוב וייסגלס, ראש לשכתו של שרון לוושינגטון, לפגישה נוספת עם בכירי הממשל האמריקני כדי להגיע להסכמה על עקרונות התוכנית כפי שיוצגו בפגישת שרון בוש בסוף החודש. השר אהוד אולמרט הכחיש בחקירת משטרה כל זיקה עניינית בין הזמנת ראש עיריית אתונה לבין המרוץ לראשות הליכוד, למרות שהעניין שהיה בכך לאיש העסקים דוד אפל. בתוכניתנו יומן הערב חשף כתבנו אורי כהן אהרונוב את פרטי חקירתו של אולמרט. בחקירתו במשטרה התיחה בו החוקרת כי דוד אפל השתמש בו כבקישות. אולמרט השיב, לא כל כך כקישות, כל הארוחה הייתה ביני לבין ראש עיריית אתונה, שיחה על עניינים פוליטיים, וכן, זה גם לגיטימי להשתמש בי כקישוט, דברי אולמרט בחקירה. במרכז בגדד נורו טילים אל מפקדת חיילי ארצות הברית, אין דיווח על נפגעים. הטילים נורו אל המבנה כשעה לאחר נאומו של הנשיא בוש בבית הלבן, לציון שנה למלחמה בעיראק. הנשיא בוש אומר שהפיגועים במדריד הם תזכורת לכך שהעולם במלחמה. שר החוץ של ארצות הברית, קולין פאוול, הגיע לביקור מפתיע בעיראק במלאת שנה למלחמה. פאוול אמר במסיבת עיתונאים שכינס בבגדד שאין זה הזמן להפסיק את המאבק ולצאת מעיראק. לדעתו יש להמשיך במאמצים לחיזוק מוסדות השלטון שמתגבשים בה ולנסות להשיב יציבות למדינה ולהילחם בטרור שמשתולל בעיראק. הטליבן מאיים לפגוע בכוחות ארצות הברית ופקיסטן הפועלים בגבול פקיסטן-אפגניסטן. דבריו של דובר הטליבן שודרו ברשת אל-ג'זירה. מאות אנשי שבטים וזרים תומכי הארגון של אל-קאידה מתבצרים בגבול כבר כמה ימים. בפקיסטן אומרים כעת שאפשר שסגנו של בן לאדן הצליח להימלט כבר לפני 3 ימים מאזור הקרבות. שר ההסברה הפקיסטני אמר היום שהקרבות הקשים בגבול אפגניסטן-פקיסטן נמשכים, מטרתם להביא לידי לכידתם של ראשי אל-קאידה. ניסיון התנגשות בנשיא טיואן. הנשיא צ'ן שוי ביאן וסגניתו נפצעו מירי במהלך בחירות. הנשיא נפצע בביתנו וסגניתו נפצעה ברגלה מירי אל מכוניתם. השניים טופלו בבית חולים ומצבם טוב. מחר אמורות להיות הבחירות לנשיאות בטיואן והשלטונות שם הודיעו כי הן יערכו כמתוכנן. עלה ל-31 מניין ההרוגים בעימותים בין הסרבים לאלבנים בקוסובו. העימותים בחבל קוסובו הם הקשים ביותר מאז תום המלחמה לפני 5 שנים. האלימות פרצה השבוע לאחר שתושבים אלבנים האשימו את הסרבים בתביעתם של 2 ילדים אלבנים. בעימותים השבוע נפצעו כ-500 בני אדם. נאטו הודיעה שהיא שולחת חיילים כדי לסייע לכוחות השלום שהם מוצבים בחבל. הצעירה שנרצחה הבוקר בטבריה היא נטשה רוסקוב בת 27, תושבת העיר. המשטרה עצרה חשוד ברצח, תושב העיר בן 42, וגם יתרה את הדירה שבה נרצחה הצעירה. כתבנו בצפון איתי רפופורט מוסר שמחקירה ראשונית עולה שמדובר ברצח אכזרי במיוחד. פרטים על נסיבות הרצח ועל האופן שבו נמצאה הגופה נאסרו לפרסום.
הגופה נשלחה לנתיחה במכון לרפואה משפטית באבו כביר, וביחידה המרכזית של מרחב העמקים הוקם צוות חקירה מיוחד. במסחר במטבע החוץ ירד הבוקר שער הדולר במעט לעומת השקל, והוא נסחר ב4.48 שקלים. שער האירו מתחזק ב1.1% לעומת השקל, והוא נסחר בין הבנקים ב5.55 שקלים. ונסיים בתחזית מזג האוויר, הלילה ומחר מעונן חלקית עד בעיר, והטמפרטורות יהיו בלא שינוי ניכר. ביום ראשון התחממות, ביום שני התחממות נוספת, וביום שלישי חם מהרגיל בעונה. לילה טוב ושבת שלום לכם מירושלים.